לא, זה לא מונולוג, זה כזה פתיחה. יאללה אחי. רגע, אתה לא אוהב? לא. למה? לא יודע, לא בא לי טוב. אני כאילו או שבאופן כללי? לא, לא אתה, באופן כללי, חלילה, מה, אתה גנוב. סבבה. יאללה. בוא נשים טיימר. מהתחלה. סאונד, אה, אה, מה זה היה פה פעם מסגד? זה דירה בלי אקו. צריך להגיד פה כל דבר פעמיים. אני גם מוריד פה. כל דבר פעמיים. יציע הכבוד. הפודקאסט שעושה כבוד ליציע. מגישים תום וקנין ונמרוד הוד. כך נראה. היד שלי. אם תעצור. אולי תראה אותי. מה יהיה? יהיה מצוין. לא טוב, יהיה מצוין. שאל אותי למה. מה עכשיו תגיד, קיבלנו את הסתירה בזמן, מזל שזה עכשיו, בגלל שזה ניסוי כלים, לא, תמכור לי, תמכור לי את ההבזדה, מביש, המביש! מביש? שהתרחש אתמול, מביש! מביש, וטוב שקרה, אני, תודה. אני מבחינתי בחיים האישיים שלי משתדל להיות ווינר, אני לא אוהב להפסיד גם ב... לא יודע, אם אני עולה במדרגות נאות בקניון, אני לא אוהב להפסיד לסקנייה שלידי. אין, אני לא יכול לעשות הפסדים. אבל, אם צריך להוציא מההפסד הזה נקודות אור, לא יודע אם נקודות אור, אבל משהו חיובי, אז החיובי הוא שקיבלנו פרופורציות. קודם כל חטפנו את הסתירה, לא, עזוב בזמן, לא בזמן, חטפנו את הסתירה. יצאנו מהאופוריה, אתה יודע, אנחנו כבר איזה שבועיים באורות ובטירוף שלנו, וחיים את החלום, 4-0 על זאת, ו-4-0 לכם, ו-4-0 לכם, וכולם מקבלים 4-0, מי רוצה 4-0, קחו... והנה, נרגענו, הרדנו לקרקע, וזה הגיע, אתה יודע מה? כן בדיוק בזמן, כי הנה לפני הכוכב האדום, ויתרה מזאת, ישבו שני נציגים מטעם הכוכב האדום ביציע, ואני שמח שזה מה שהם ראו, כי הם לא ראו את מכבי, כן, כי הם לא ראו את מכבי חיפה, זה לא הייתה מכבי חיפה אתמול, וזה מעולה, כי הכוכב האדום תאריך לקבוצה החלשה שהיא ראתה, שהם ראו אתמול. ועוד נקודת אור, זה שאתמול, מי שעוד לא השתכנע, ואני מקווה שזה בעיקר ברק, אלא אם כן הוא כבר השתכנע לפני, פשוט אין לו ברירה. אז מי שעוד לא השתכנע, השתכנע אתמול סופית, שיש פער עצום בין הרכב הראשון של מכבי חיפה, לבין הספסל, שלמרות שהספסל זה גם אבו פאני ואצילי, אבל כשאני אומר ספסל זה בעמדת הבלם, וזה... תגיד אופרי ארד, תגיד. זה אופרי ארד, בסדר. תגיד אופרי ארד. זה אופרי ארד. תקשיב, הבן אדם לא ברמה. זה אופרי ארד. אני אוהב אותו, ילד שלנו, נכון. בסדר, עברנו את הפרק הזה. הבן אדם, לא כל... בלופ. לא ברמה, הוא לא בלבל, גם נראה שהוא לא מצליח להתיישר כבר, זה לא משהו שהיה ונעלם, והוא צריך... זה נראה כאילו זה באמת המקסימום של אופרי ארד, לא מגיע למינימום של מכבי חיפה. תראה, אני אמרתי את זה ככה, אתמול היו לי שיחות סלון כזה במשחק, ואמרתי שהכל יחסי, לא המצאתי כלום, זה איינשטיין המציא. הכל יחסי, כשאופרי ארד הגיע, וזה היה או הוא, או אליסון דו סנטוס, ובואו נעשה פה רעשים של רעשני וסתם סתם או הוא או אליסון דו סנטוס, אז הבחירה הייתה טבעית וזה השדרוג, לעומת אליסון דו סנטוס אופרי ארד זה שדרוג. אבל כשאתה שם את אופרי ארד, שבאמת כמו שאמרת מאוד אוהבים אותו ואני מכבד אותו גם כאדם וגם ככדורגלן, כשאתה שם אותו על הקף מול שון גולדברג ומול פלניץ' ואפילו אתה יודע מה סונגרים, תשים אותו בלם, אני בטוח שיהיה מענה מצוין. כשאתה שם על הקף את הבלמים האלה, אז אין, זה כבר לא... מכבי חיפה של העונה, אי אפשר לשים אותה באותו לבל, אי אפשר באותו משפט לצד מכבי חיפה של לפני שתי עונות, זה לא אותו לבל בכלל. מכבי חיפה של העונה הזאת מביסה בקלות את מכבי חיפה של לפני שתי עונות. וזהו, ולכן אני חושב שמכבי חיפה חייבת, ויפה שעה אחת קודם, להשתדרג בבלם, אפילו לפני הכוכב האדום, אם יש ממש זמן, לא יודע אם יש איזה מישהו בפנקס עכשיו ואיזה מגעים זריזים, לא יודע אם זה אפשרי. אבל יפה שעה אחת קודם, תראה, זה בטוח. אני אגיד את זה ככה, אתה באת לפה היום באווירה אופטימיסטית משהו, עוד שנייה נכנסים לפה אנשים לאולפן עם הגרטלים ופרחים וציפורים. אני רוצה להתעכב על זה. אני רוצה להתעכב על זה כי זה חשוב, למרות אני מסייג, כשאפולון לימסול שמה את השער השני, קיבלתי פתאום פלשבק ל-3-2 שעשינו על מכבי תל אביב. רוצה לומר, בוא נפרוס את הדברים על השולחן,
הם קבוצה חלשה מאוד אפולון. נכון. התחבר להם ממצב החצי, שני שערים. התפלק להם, כן. אחד אופרי החליק פנימה, ואחד יצא לישראל קול הזה, ביתה שאם תיתן לו עכשיו ב-2000 הוא לא ייתן גול. שגם כי קיבלה איזשהו זווית מאיזשהו שחקן, כן, בדרך. כן, אמרו שזה היה הגול הראשון שלו. חבר'ה, זה בדיוק מה שהיה למכבי תל אביב, שער עצמי של חזיזה, אחרי זה ביתה של עדן שמיר, משיקים ביתות שם אחד כזאת. ניסה להרחיק, יצא לו לחיבור. כן, ופתאום מכבי תל אביב מצאת עצמו מובילה 2-0 בסמי עופר, אותו דבר. אבל הרעיון הוא שברק הגיב לראשונה, אמנם די מוקדם במחצית, ועדיין הייתי עושה את זה עם החזרה לקו אמצע המגרש בשער השני. עם החזרה לקו אמצע המגרש. ברק היה צריך להסתובב אחורה לצוות, להגיד להם, חבר'ה, ניסינו, הבנו, תודה רבה, אופרי, גש אליי, מי עוד שם, איזה עוד שינוי היה שם? בתחילת הבופני ייכנס פנימה, חלס, חבר'ה, חלס. לא, השינוי היחיד שהיה מתבקש זה אופרי בחוץ, חלס, די, די. עלי באמצע, זהו. כאילו אפולון אמרה לברק בחר ולמכבי חיפה, חבר'ה, תורידו רגע את הסכינים ואת הנשקים. ממש. בוא נלחם עם הידיים שנייה, ברק קיבל שתי סטירות, החזיר חזרה את הנשקים לידיים. לא בוא נלחם עם הידיים, אנחנו נלחם עם סכינים. אנחנו נלחם עם הסכינים שיש לנו. ומקלות, ואתם תהיו... כי לנו יש יותר נשקים מכם, ואנחנו יותר חזקים מכם. ואתמול, בשנייה שברק חזרה הביתה, מה שנקרא, למערך הקבוע ששיחקנו בו בכל משחקי העונה, עד כה זה נראה אחרת. אז למה לעשות את השינויים האלה? ולמה למען השם לעלות במערך שאנחנו פעם אחר פעם חוטפים בו? קודם כל, אני חושב שהייתה פה תמימות דעים באולפן בפרק הקודם שהקלטנו, שברק צריך לעשות קצת רוטציות, אבל מההיבט של צהובים, שפחדנו שחזיזה יקבל צהוב, ומי, נראה לי גם בוגדן עם שני צהובים. עכשיו, אחרי המשחק הזה. אחרי המשחק הזה, לא, היה מישהו, עוד מישהו לא זוכר. לא, בוגדן קיבל צהוב, לא, בוגדן לא קיבל צהוב, סליחה. בוגדן לא קיבל צהוב. אז הוא עם אחד, לא, לא, טעיתי. אז פחדנו שדולב יקבל צהוב, אוקיי, אז לתת לדולב לנוח, הכל בסדר, עושים את הצילי, זה לא, אין פה, זה ווין ווין, הכל בסדר. הצילי יקבל דקות, שהוא הכוכב של מכבי חיפה בסופו של דבר, כן. דולב עם ענה מצהוב, הכל בסדר, ובא לציון גואל. אממה, ברק עשה רוטציות, כאילו אנחנו באמצע עונה, כאילו יש ארבעה משחקים בשבוע. אלי, מוחמד לא יכול לשחק משחק אחד בשבוע? הוא לא צריך, הוא לא צריך... ועוד שחקן עם כושר כמו שלו? עם כושר כמו שלו. אין לו ארבעה משחקים בשבוע משחק. יתרה מזאת, הוא צריך להיות מוכן לשבוע הבא. לא יהיה משחק בתווך בין המשחק של אתמול, למשחק נגד הכוכב האדום. שמונה ימים. נכון, יש לו שמונה ימים. יש לך שיד רביעי. לא, וגם לא יהיה לו עוד משחק להתכונן. אתה לא רוצה שאלי מוחמד יגיע לכוכב האדום, אחרי ששבועיים הוא לא שיחק. תראה, באספקט אחד אני כן יכול להבין את ברק, שהוא יכול לבוא לשחקנים ולהגיד להם, הנה, צחקו קצת, קחו ילדים. יאללה, בואו תצטרפו. לא, אבל זה לא עובד. אבל אז הוא הבין, תראה, אמרתי בזה אני יכול להבין, לא שזה התירוץ העיקרי שבגללו שחקן כמו אופרי ירד עלה אתמול לקר הדשא ופתח בהרכב. אבל כשברק עושה את החישובים רגע, ופה אני כאילו עושה איזשהו דיסוננס כזה, אני תוקף אותו, אבל אז מגן עליו. זה בסדר לבוא ולעשות שינויים קלים, לדעתי, אופרי ירד, זה לא שינוי קל, זה שינוי דרסטי. רק רציתי לציין שאתה יודע, תוך כדי שאנחנו מדברים, נזכרתי במה ששכחנו, זה לא רק אופרי ירד, זה סן מנחם גם. תשני את החצי מחוליית ההגנה, וסן מנחם, לצערי, הרב. הפרק התחיל, הפרק התחיל, רגע. שורף לי בלב להגיד את זה, סן מנחם גם, כמו שאמרת על אופרי ירד, כבר לא בלופ, לא ברמה, ברגע שהגיעו קורנו וסונגרן, אתה מבין... לא, הם שרפו את השדה. כן, אתה מבין לאיזה רמה צריך לשוף, לאיזה רמה צריך לשוף, ומה מתאים ומה לא מתאים. למרות שלטעמי, לסן יש מקום על הספסל, לאופרי לא. אני לא יודע אם לסן יש מקום על הספסל. זה מה שאני חושב, זו דעתי. אתה יודע, כבר ראיתי את זה בגמר הגביע נגד באר שבע, גם הייתי בדיוק ביציע במחצית הראשונה, שישבתי גם ממש על הדשא, הכי צמוד לסן. כאילו, ממש יכולתי... חטפתי רסיסי דשא למצח. וראיתי את הטעות שהוא עשה מקרוב, אני חושב שספגנו את השער הראשון, בגמר הגביע, ושם אמרתי, אוקיי, נפל דבר. זאת אומרת, היו ספקות לאורך כל העונה, שסן קצת ירד ביכולת, ושם זה היה מאוד ניכר, אני חושב שזה אפילו כבר לא עניין של יכולת מקצועית, זה כבר היה משהו בראש, שלא יודע, שהוא כבר מרגיש שמעמדו יתערער, ומשהו יתערער לו ככה גם ביכולת, כי אני חושב שהוא שחקן שבנוי מהמון מביטחון. אבל אל תשכח, שנה וחצי אחורה, איפה הוא היה ואיפה מעמדו היה כשטלב חתם. אמרו זהו, סן גמור, וסן עשה קאמבק מהסרטים. אז זה ההבדל, כשאני מדבר על ההשוואה בינו לבין אופרי, יש עם מה לעבוד,
קרה שם משהו מקצועי סלש מנטלי בדרך, אפשר להחזיר אותו למוטב, כי זה כבר היה, וזה לא היה 2, 3, 4 משחקים, זה היה עונה. הוא נתן עונה לפנתיאון בעונת האליפות הראשונה. הראשונה עכשיו של השאלה הסיבה הזאת. השאלה אם יש לו את היכולת לשחזר לא, את לא זה. לא פרי, לא היה את זה. היה לו כמה, רצף של איזה כמה משחקים שהוא באמת היה סוג של גלדיאטור כזה, נכון. וגם בקונפרנס הוא נראה סבבה לגמרי. זה היה משהו כמו חודשיים, שלושה, ארבעה חודשים, זהו. לכן אני אומר, יכול להיות שפרי זה איזשהו פלופ שהתפוצץ, הלוואי שלו, והלוואי ואני טועה, אני לא חושב שאני טועה, ועם סן יש עם מה לעבוד. זה ההבדל ביניהם. שניהם על הפנים, אנחנו תמימי דעים לגבי שניהם. כן, תמימי דעים לגמרי. שניהם כרגע לא ברמה. כל עוד פייר קורנו נשמתו באפו, סן לא ירד דשא. שיהיה בריא עד 120. שיהיה בריא. לא הוא, ולא לאופרי, יש מוקר... לאופרי תראה, מאבק הרבה יותר קשה. כי אם אתה לוקח את שון כבלם ובוגדן כבלם מול פייר כמגן, הם בולסים אותו, כן? למרות שאי אפשר להשוות בין תפקידים. אני לא בטוח. תראה. אני בסיטואציה הקיצונית יכול לתפקד גם את שון כמגן, יכול לתפקד גם את דניאל בשני הצדדים, יכול לעשות 1001 וריאציות לפני שאופרי עולה. נכון. ולסן יש לו רק תפקיד אחד שברגע שהשחקן שמשחק לפניו נפצע, הוא הברירה הטבעית. אבל תום, תרשה לי, אתה יודע מה, אתה מרשה רגע להגן על אופרי? אני גם חושב שאני כאילו מסכים איתך ברוב הדברים, אבל אני רוצה רגע להגן עליו. היו את הנסיבות הידועות לכולם, עם מות אביב, זיכרונו לברכה, שזה מאוד טלטל וירער אותו. עד מתי נדבר על זה? אוקיי, לא, אני שם את זה, אז אני רוצה, אני אומר. מכבד. לא, לא, לא. עד מתי? זה לא רלוונטי לעכשיו, אני אומר. מה שקורה לו בשנה האחרונה, זה התחיל מזה. הייתה לו תקופה רעה בגלל זה. כן. ואז הוא התקשה להיכנס ללופ. והיום אני חושב שקודם כל, בשלושה בעלמים לא בטוח שזה מערך שמתאים לו, לא נתנו לו הזדמנות בקו של ארבעה. נכון? בוא, תסכים איתי, קו של ארבעה הוא לא קיבל, הוא קיבל בקו של חמישה. אם היינו מבקרים אותו על תפקוד לקוי במערך, הייתי מבין מה שאתה מדבר. אנחנו מדברים על עניינים מקצועיים שהם ארבעה שלבים אחורה. עניינים בסיסיים של כדורגל. לכן אני לא מקבל מה שאתה אומר. אבל דבר מוביל לדבר, אולי הוא לא מוצא את עצמו במערך, ואז הוא עושה איזה טעות, וזה מוריד לו את הביטחון. אבל זה דבר שברק אמור לראות. אז אוקיי, אז אולי... ברק אמור לראות. אז אני אומר, אולי זה לא הפריטה, אולי זה ברקת. תראה. אני עושה רגע, אתה יודע, להיות... להקל בוא נניח, אני אעשה לך השוואה מאוד פשוטה, בוא נניח שברק במשחק הראשון בליגה קם שיקור בבוקר ואומר לבוגדן, בוגדן, אתה עכשיו מספר 6 משחק. למה? ככה בא לי. איך בוגדן ישחק לדעתך? תן לו ציון מ-1 עד 10, לא ראית את המשחק. אם בוגדן ישחק מה? סליחה? 6. 6. כן. תן לו ציון מ-1 עד 10. מול סכנין מחזור ראשון. אני חושב ש-6 כשמו כנו. 6. יופי. אופרי ירד. 3. יופי. זו התשובה. איפה שלא תשים את שון? זה עניין מנטלי. איפה שלא תשים את בוגדן, הם שחקנים טובים. לא, אני לא מדבר עכשיו חלוץ ו... אז תום, זה עניין מנטלי, זה מה שאתה אומר בעצם. גם, תראה, אנחנו לא פסיכולוגים ומאמנים, אבל, אנחנו שופטים... אבל סליחה, רגע, סליחה. פסיכולוגיה, מבחינתי, זה לפחות 50% מכדורגלן, הפעם הפסיכולוגי. בוודאי. לפחות 50%. אתה שואל אותי מה ספציפית קורה עם מופרי. האם זה בועה שהתפוצצה? לדעתי כן, אני לא יודע ב-100%. לדעתי כן. אוהב את הילד, אחלה ילד משלנו, תמיד כואב להיפרד ממישהו שהוא דם שלנו, בשר מבשרנו. זה כואב, זה מעצבן. כי אתה רוצה לתת לו עוד צ'אנס, ועוד צ'אנס, ועוד צ'אנס, ועוד צ'אנס. אבל בוא נפתח את הקלפים על השולחן, חברים, די. אנחנו רוצים לרוץ לקמפיין אירופי נורמלי? אנחנו רוצים להיות בצ'אמפיונס? לא, שלא נדבר על צ'אמפיונס, זה בכלל עוד לא התחלנו לדבר על זה. נדבר על צ'אמפיונס. אופרי יכול לדרוך על הדשא בצ'אמפיונס ליג, בחיית נמרוד, נו בואו נהיה אמיתיים. בואו נוריד את המסכות. אני אוהב את סן, אוהב את אופרי, אוהב את הילדים שלנו. מי יותר ממני שמח שאבו פאני מצליח, וששון וייסמן מצליח. זה שלנו. הוא יכול להיות בספרד עכשיו וייסמן 10 שנים, עדיין זה שחקן מכבי חיפה מבחינתי. שלא יש ספק, בסופו של דבר אני מסכים איתך, אבל אני אומר, יש נסיבות, ואולי צריך לבחון את זה לעומק, ולראות האם אפשר לתקן את המצב, האם זה משהו שניתן, זה שבר שניתן לאיחוי. זאת אומרת, האם מה שקורה לאופרי, זה לא תלוי יכולת. כי ראינו שהיו לפרקים, ממש, היו הבזקים של יכולת טובה, אתה יודע, בעונת האליפות הראשונה, כמו שאמרת. אז אולי זה משהו שאפשר לתקן. מצד שני, אתמול אמרתי, כמו שאתה אמרת בדיוק, אחרי הגולה שאני אמרתי, קדימה ברק, חילופים. עכשיו! ואז מישהו זרק לי, אתה יודע, כזה, רגע, אבל אתה תגמור אותו. רגע, אז מה נגמור? את הקמפיין עדיף? או את מכבי חיפה עדיף לגמור? זה שחקנים שמרוויחים... הקבוצה מעל השחקן. שחקנים שמרוויחים הרבה מאוד כסף. נכון, לאופרי אין חוזה לא של 300-400 אלף יורו, אבל עדיין זה חלק מהמשחק. אתה שחקן כדורגל, אתה לא רואה חשבון, אתה לא עורך דין, אתה לא רופא.
מה לעשות? יש את היתרונות של הכדורגל, ויש את החסרונות של הכדורגל. זו גם לא קייטנה, זה או שאתה גומר את השחקן, או שאתה גומר את הקבוצה. הלו, זה אירופה ליג, זה קמפיין אירופי. מה, אנחנו באים לשחק פה? אז מה אם אתה מוביל 4-0 במשחק הראשון? כמעט נחתמנו על אחת הבושות הכי גדולות בכדורגל הישראלי. ברור, מצח עוד קטם אחרי הקמפיין של 0-0-0? עוד פעם שידברו על מכבי חיפה בקונוטציה שלילית? מה זה? חבר'ה, בואו נהיה רציניים. אני כן רוצה אבל לעבור הלאה, כי דיברנו הרבה על אופרי. דיברנו גם מעט על צאן, רציתי שנרחיב קצת יותר, אבל אני רוצה רגע לסכם את שניהם ככה בקוביה אחת. אני חושב שמכאן לא תהיה עלייה. אופרי, אנא ממך, אני פונה אליך באופן אישי, בוא תיאבש אותי. באמת, בוא תיאבש אותי, הלוואי וזה יקרה. אתה חושב שזה החלום של רוב האוהדים שזה מאזינים כרגע. הלוואי וזה יקרה, אני לא חושב שזה יקרה, הלוואי שזה יקרה. הלאה. פרנזי פיירו. אני רק את המשפט, הדיסוננס בין הראש שלו לרגל שלו, זה משהו בלתי יאמן. שלך. אני אפתח במשפט, אני אטיל פצצה. זה אמרו שזה כבר לא פצצה, אני מרקח את זה מפרק 3 פחות או יותר, אני עושה את התהליך. אני חוזר בי, צדקתי. אנחנו בפרק 6. לא, אני לא חוזר בי, אני אטיל פצצה. פרנזי פיירו, מספר 1 על הדשא. אוקיי? נמק. הייתה פה שתיקה של וואו. נמק? כל שחקני מכבי חיפה אתמול, ללא יוצא מן הכלל, במחצית הראשונה, היו מתחת לכל ביקורת. באמת, רמה מאוד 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 נמוכה. גם עזוב ברמת היכולת המקצועית, ברמת הפאניקה, בכל רמה ש... וגם לראשונה. בכל רובד. וגם לראשונה מי שהצטרפו לחגיגה השלילית זה ג'וש ושון ובוגדן. שזה היה מצער לראות את זה, וזה היה מבאס. כן. אבל זה גם, אתה יודע, כמו שאמרתי בתחילת הפרק, זה נתן לנו פרופורציות. הם לא אלים. הם בסופו של דבר שחקני כדורגל והם בני אדם. ופיירו היחיד שעשה פעולות, שהיה נראה שהוא מעל לדכדוך הזה שנכנסו אליו השחקנים, הוא היה מעליו, הוא הצליח להתעלות עליו. הוא עשה פעולות, הוא עשה פעולות מפתיעות גם, איזה כלילות רגליים פתאום, עשה דריבל מהחצי עד ל... אבל ראית שהיעדר זריזות הרגליים שהוא בא לידי ביטוי בפעולה האחרונה. כשהוא מכין את הרגל לביתה, שם זה... לוקה בחסר, שם זה נופל, ושני שערים נפלו לו... בעקבות המחסום הזה. כן. מעבר לזה, אמרתי שהוא מצטיין במשחק, אז המצטיין במשחק מבחינתי ביחד איתו זה דאבו מאפולון לימסול. רגע, שנייה, עברת לו לרגע, איזה לימסול. לא, רק רציתי קטנה. למי אכפת מלימסול הם בעבר כבר? אבל הוא המצטיין במשחק. לא. דאבו שהציל אותנו. יופי. פרנזי פיירו, המצטיין במשחק, נמק. נימקתי. עשה כמה תנועות יפות עם הכדור, זה מצטיין משחק? לא, אתה נו, נראה שלא הקשבת, אני לא יודע, תום, אני חושב שהשותפות הזאת, אתה צריך להקשיב לי, זה כמו... בבקשה, זה הפלטפורמה, זה המדיה. כן, אז תקשיב לי. מה שאני אומר זה שפירו התעלה, שוב אני אומר, מעל ליום הגרוע שנקראו לה כל שחקני הקבוצה. זה חמה הפקר. לא זה חמה הפקר, הוא הראה יכולת, בוא נאמר, ב10% יותר גבוהה מהיכולת שהוא הראה עד עכשיו, בעוד ששאר השחקנים הראו משהו כמו 50% פחות ביכולת ממה שהם הראו עד עכשיו. זאת אומרת, לא רק שהוא הראה את היכולת הרגילה שלו לעומת כל השאר שתפסו עם חלש, הוא היה טיפה יותר טוב ממה שהוא בדרך כלל. הוא עשה פעולות שהוא לא עושה בדרך כלל. הוא הוליך כדור מהחצי והלאה ועשה דריבלים יפים, והראה נחישות, וכאילו הוא אמר, חברים, אוקיי, אתם היום חלשים? אני לוקח את זה על הגב שהראה אפילו קצת מנהיגות. וזה משמע על הגב שלי. כן, לגמרי. חתיכת גב. תראה, לקח על עצמו, זה יפה. אני מקבל מה שאתה אומר, אבל כשאתה כבר נמצא מול השאר, פעמיים, שלוש, מצבים קורצים, נוחים. תקעת כדור ברשת כבר! תקעת כדור בפאקין רשת! אתה תגיד פאקין? פאקין רשת! הגעתם למצבים נוחים, ועוד שני אני אגיע לשותף שלך, דין דוד. חכה רגע בפינה, אנחנו כבר מגיעים אליך. שים את הכדור ברשת! בטאי, תחשוב על מה שעשית. הרבה פעולות טובות. רואים שפיירו לומד לאט לאט איך להשתמש במימדים שלו, במפעל האירופי. הוא ראה איך זה עובד עם הבלמים, נגיד הצרפתים, בליגה הצרפתית השנייה, זה עבד לו יפה, 15 שערים בעונה, עשה את קפיצת המדרגה. פה הוא הגיע חסר כיוון, חסר הכוונה, ורואים שלאט לאט הוא מתחיל להתייצב. עם זאת, אני מתחבר לנמרות של פרק 2. תוציא את זה לפועל. הגעת כבר לשער.
הבלמים של אפולון חלשים, קבוצה חלשה להחריד. נכון. באמת, כדורים... אגב, רוצים גם סטטיסטיקה, הם לא ספגו רק בארבעה מתוך 18 משחקים בעונה שעברה. הכדורים, כל הקרוסים וכל הכדורים בין הבלמים שאנחנו מצליחים לשבור להם את הקו בשנייה וחצי, אבו פאן יזה להם שם כמה מסירות באמת מטורפות. שימו את הכדור ברשת! הוא מאוד מאוד גמלוני מול השאר, מאוד מאוד איטי. רואים את הפוטנציאל, רואים את איך שהוא משתמש בנתונים שיש לו. אבל בואו נתרגם את זה לכדי שערים. זה לא עניין של פוטנציאל, אני חושב שהדבר הכי שצדקתי לגביו בפרק 2, כשקטלתי לו את הצורה, אני חושב שברוב הדברים טעיתי, אבל מה שכן צדקתי, ואני עדיין עומד מאחורי זה, זה זריזות הרגליים. ולא לא בהולכת הכדור, אלא בהכנה של הגוף לסיים, לתת את הביתה האחרונה. אגב, וגם קבלת החלטות. ראינו בדקה, ממש דקה שתיים לפני השריקה למחצית, שהיה לו שם איזה דהירונת כזאת, כן. שממש נגיעה אחת לפני שניקו לו את הכדור, היה פשוט צריך לבעוט לשער. נכון. עוד גרירת כדור ועוד גרירת כדור, ובדקה 65 בערך, המצב שהוא בעט על דין דוד, שכולם יצאו על דין דוד, חבר'ה, שלוש שניות אחורה צריך למסור לדין דוד, ולא לבעוט לשער. ודין דוד מול רשת חשופה. דין דוד אגב לא אשם במצב הזה, ממש לא. פגע לו פשוט בברך. ממש לא, יצאו עליו כי זה כבר היה כל האוויר של כל ה-65 דקות האחרונות, שהוא פשוט נתפס באיזה 74 נבדלים. נכון. אתה מבין? אבל... תן לו פס! אז גם קבלת ההחלטות של פיירו חייבת להשתנות, חייבת להשתדרג. אני חושב שאתה מצפה ממנו ליותר מדי. הוא חלוץ טוב, הוא עושה פעולות טובות. הוא עלה את זה 3 שקלים, לא? בסדר, לצידן הוא עושה גם פעולות פחות טובות, אבל אי אפשר לצפות לחבילה השלמה, אתה יודע, שיהיה פה שחקן מושלם. לא, קשה מאוד להביא פה שחקן מושלם. תראה, אנחנו מדברים פה על פעולות כדורגל בסיסיות. לא ציפיתי שעשה מספרת ולא יודע מה שיעבור ארבעה שחקנים. אבל גם הדברים הטובים שהוא עושה זה מעל פעולות בסיסיות. הוא היה, תראה, בסולם של 1 עד 10, הממוצע הקבוצתי, אני מסכים שהוא נע בסביבות ה-4-5, והוא באזור ה-6-7. מסכים איתך על זה. באופן יחסי, לאיך שהקבוצה נראתה אתמול, הוא היה מהבולטים. אבל אתה מצפה ממנו להיות בולט בין בולטים. ולא להיות ראש לשואלים. אגב, זו גם סיבה שאתמול לא, הכישור לא עבד כמעט, הכנפיים לא עבדו כמעט, לא עבדו בשבילו. עד שברק הכניס את הג'וקר. כן. היה לדע, נמאס לי חברים. אחלה לי. ורגע, ופירו, הוא שחקן שלקבל כדור איזה קרוס ולתת בנגיעה פנימה, כנראה עם הראש בדרך כלל, אבל אני מניח שגם עם הרגל אם הוא מקבל קרוס טוב לרגל אז הוא ידע לסיים את זה בנגיעה אחת, אבל אם זה יותר מנגיעה אחת הוא פינישר. טוב, בוא נעבור הלאה. מעדין דוד צריך לדבר או שכבר חרשו עליו ברשת וכבר יצאו? אני חושב שחייב לדבר. חייב? אתה זוכר שאמרת מקודם, נתת דוגמה להשוואה בין פלניץ' לאופרי, ואמרת אם ברק קם שיקור מחר בבוקר ואומר לפלניץ' טטטטטטט. כן. הסיבה שברק עלול לקום שיקור זה אם הוא שחק את משחק השתייה המאתגר בעולם, שהוא צ'ייסר על כל נבדל שדין דוד נתפס בו. וואי וואי. לאמיצים בלבד ולבעלי קיבה מנירוסטה. וואי. אם אני משחק את המשחק הזה בדקה 25 אני כבר שחוב על הרצפה במצב אמבולנס. דיברנו על זה בגילנו בגילנו מספיק לנו על כל שער שנפסל, לא, גם כל שער שנפסל באופסייד זה... בטח הנציגים של הכוכב יושבים ביציע ונקראים עלינו מצחוק. ברור, איזו שאלה. נקראים עלינו מצחוק. כן, אבל היו נציגים של הכוכב או שסתם אמרת? אני, עד כמה שהבנתי, לא זוכר איפה שמעתי, נראה לי השדר אמר, אני לא זוכר, שמעתי את זה באיזה חצי אוזן. כן, היו נציגים? טוב, זה אני לא שמעתי, זה אני לא מכיר. אבל תשמע נתון לגבי דין דוד, אתה מוכן? היי, קבל נתון. היי, קבל נתון. עונת 21-22, עונה החולפת, דין דוד, מקום רביעי בעולם ברשימת השחקנים שנתפסו בנבדלים. וואלה? בעונת 20... מקום רביעי המסגרות? בעולם, בכל המסגרות. וואלה. זה בשלוש... איזה עונה החולפת? העונה החולפת. אוקיי. שים לב, 72 נבדלים ב-3,711 דקות. תרגם לי את זה למשחקים שנייה. למשחקים, נצטרך לתרגם. שלוש יחידות, אני לא יודע. גם אני שלוש יחידות. זה בעייתי, חלק ל-90. בסדר, 30 ומשהו משחקים בליגה, פלוס כמה זה, בוא נגיד 30 ומשהו, 40 משחקים. 30 ומשהו משחקים. 40 משחקים. זה אומר אופסייד? אז שלושה נבדלים למשחק. אופסייד כל 50, אני לא, אני אקמת לך את זה שנייה. אוקיי. אופסייד כל 51 דקות וחצי, כמעט שניים במשחק כמעט, כי אם אתה אומר כאילו 96 דקות נגיד במשחק, 98 דקות במשחק, אז זה כמעט שניים למשחק. כך אינדיקציה, בליגות הגדולות, במקום הראשון הוא בורק אילמז, חלוץ הטורקי,
שהוא עם 41 נבדלים, דין דוד עם 72, כן? עולים על זה פרס? זה טקס משהו? לא יודע. נבדלים ב-40 הופעות. הוא ב-40 הופעות, זאת אומרת ב-3,600 דקות, אם הוא שיחק 90 דקות במשחק, 3,600 דקות. ומי טקס שקוראים לו לבמה, והוא לבמה כבר? כאילו נכנס לפני? הבנת את הגג? כן, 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 הבנתי, וואלה, וואלה, יפה, יפה. דין דוד לבמה! מי שמאזין את עכשיו כפיים לתום על הגג, היה חזק. תשמע, הרשת, מהרגע שנגמר המשחק, בטח קיבלת איזה 7,000 תמונות של כל מיני סיטואציות שבין דין דוד. דין דוד, בן 27 לאום ישראלי, עמדה, נבדל. זה היה הכי שכיח. נבדין דוד, כל מיני כאלה, וואי, וואי, תשמע. אופסיידין. חייבים לעבוד על זה, רבק, זה עניין של אימון. מכבי חיפה, לפני כל ה... רגע, סליחה, אני חייב לקטוע אותך, מה זה עניין של אימון, תום? אימון? לא עובדים על זה באימונים? לא, כנראה שלא. עם בן אדם, שמלך הנבדלים, אני מניח, במקום שני באירופה, כי שניים מתוך המחוות בדרום אפריקה, או לא זוכר מאיפה, אבל מקום שני שלישי באירופה, באופסיידים, לעונת 2021-2022, לא עובדים איתו באימונים על זה, וסליחה, דין דוד כבר לא ילד, יש לנו נטייה לחשוב שהוא ילד, כי הוא הגיע לפה כהבטחה, וכי יש לו בייבי פייס, אבל דין דוד בן 27, ואני חושב שאי אפשר ללמד כלב זקן טריקים חדשים, הוא לא זקן, אבל זה בהשאלה. אי אפשר ללמד כלב זקן טריקים חדשים. בגיל 27 אתה לא יכול לשנות את הטבע שלך, לדעתי. אני לא חושב שזה משהו שהוא כל כך קשה לאמן אותו. מה בא לחכות שנייה וחצי לפני שאתה נכנס פנימה? אני לא חושב שזה עניין של אימון. אני בתור חלוץ, אם אני אתפס כל משחק במשהו כמו שני נבדלים, אז אני כבר אומר לעצמי בראש, אוקיי, אני אספור עד 3, אם בדרך כלל אני סופר עד 2, אני אספור עד 3, ואז אני אצא. כאילו, אפילו בתוך המשחק צריכה להיות איזו עקומת למידה. אתה אומר, אני, אוקיי, נתפסתי כבר בשני אופסיידים במשחק הנוכחי, אני אלמד. במהלך הבא, אני אצא לספרינט, אני אכנס לעומק, שנייה אחר כך. זה משהו שהוא משהו מחשבתי. ובוא נניח שהוא לא המוח שלו לא מצליח לקלוט. ברק עומד על הקווים. אומר, חבר'ה, ניסינו לעבוד איתו. עשינו אימון כזה ואימון כזה ואימון כזה ואימון כזה. למה הוא ממשיך לתת לו את הקרדיט? אם הוא לא מבין. זה מה שאני שואל? וכמו שאתה אומר, עקומת למידה בתוך המשחק. אתה רואה שהחלוץ לא במשחק, אתה רואה שהוא לא נמצא. תשחרר אותו. מתי יוחלף? דקה 60. יותר אפילו. אבל אני חושב שפה נכנס העניין שאני לא אוהב. לא לגמור את השחקן. מה זה לא לגמור את השחקן? החוצה, ידידי. יש לגמור את הקבוצה. לא, כי אתה לא טוב, כי אתה לא מחובר כרגע נקודתית למשחק. אתה באמת, היה שקופית, לדעתי, באזור הדקה 50-60, של 6-1 בנבדלים למכבי חיפה. עכשיו, מי שמוציא את הנתונים לוופה, באמת, צריך ללכת הביתה. איך שש? דין דוד לבד מחצית ראשונה 12 נבדלים. איך 6-1 בנבדלים למכבי חיפה? לא, בלתי הגיוני בעליל. תקשיב, נתון לא הגיוני. גם אני צעקתי מה עם 40 סימני שאלה כשאמרו שישה. כן, אפילו השדר, מי שידר אתמול, דודוביץ'? אה, לא זוכר. שלום דוד. הם צחקו על זה, הוא ונימני. זה היה פשוט בדיחה. חבר'ה, או שעובדים איתו על זה, והוא לומד, או שעובדים איתו על זה, הוא לא לומד, והוא לא משחק. אחד מהשניים. אי אפשר גם לא לומד וגם משחק. תום, אתה קולט שמכבי חיפה אתמול כבשה 4 שערים בנבדל, אתה קולט? זה בכלל, זה נכנס למישהו לראש, זה... אתה מדמיין את הכוונים חוזרים כזה לחדר שיפוט אחרי המשחק? זה הערב הכי פרודקטיבי. מורים על הרצפה, ככה. וואו. הערב הכי פרודקטיבי שהיה להם בקריירה, יש להם מה לכתוב הקורות חיים. הכתפיים של הכוונים לא עבדו ככה הרבה מאוד משחקים. טק, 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 להרים, לא רים, להרים, לא רים. אימת הכוונים, דין דוד. וואו. לדעתי, זה ברמה שאם זה יימשך, כוונים יכינו את עצמם אליו. יעשו סקאוט על דין דוד. יעשו סקאוט. חבר'ה, יש פה חלוץ בעייתי. תשימו לב אליו, הוא נכנס לנבדל. אני בטוח שבכוכב האדום, הסקאוטים של הכוכב האדום, דיברו על זה אתמול ביניהם. יאללה, דין, או שתתאפס או שתשב על הספסל. או שתתאפס. תראה, אני אגיד לך גם, בלי קשר לדין, הרי מדברים גם לא מעט, ואני עם חלק מהטענות מסכים, שלפי אופי השחקן, הציוות בין פיירו לניקיטה רוקביצה הרבה יותר יחמיא לשניהם מאשר דין דוד. אז השאלה היא, האם לא כדאי בלי קשר ליכולת של דין לבחון את האפשרות לצוות את רוקביצה עם פיירו ביחד? באופן כללי אני חושב שרוקביצה יכול להיות יותר טוב, חלוץ 9 יותר טוב מדין דוד. כן. הוא יותר גולר. עם כל הכבוד ל-15 השערים שדין כבש בעונה שעברה, וזה, יש הרבה כבוד, ואתה יודע, אומרי הרבה דחיקה וזה, אבל אני לא מסכים עם המעטה בערך של 15 השערים האלה. אני חושב שגם דחיקה צריך מיקום טוב, ומי שיש לו מיקום טוב זה פרמטר חשוב מאוד לחלוץ. אבל, ראינו את זה גם אתמול. אתמול, גם כשהוא לא נתפס בנבדל,
הוא החמיץ באחד על אחד, מהביתה לקורה, שזה נובע, אם הסתכלת טוב בהילוך החוזר, אתה רואה שהוא הסתכל... זה כבר ביטחון בתחת. לא, אני לא חושב שביטחון בתחת, זו פונקציה של יכולת, כי הוא תקע את המבט באדמה, במקום להרים ראש, הוא הסתכל לשער, מהלך אופייני של דין. אז זה בעייתי, וזה בסיומת, עכשיו זה לא רק זה, באחד על אחד, יש את דין, אין שוער בליגה שלא כואבת לו השרפת, לא קבע לו השרפת אחרי המשחק, שהוא חטף צצה לבטן מביתה של דין, במצב של אחד על אחד, וזה בעייתי. כן. אז אין אחד על אחד, יש בעיה שנבדלים. כמובן ששוב, כמו שאמרנו על אופרי, אנחנו מקווים שגם דין יוכיח לנו אחרת, אבל אני חושב שבשלב הזה, שוב, אני לוקח את סונגרן ואת קורנו, כמודלים. אני אומר, אוקיי, אם בעמדה הזאת, אנחנו כבר לא יכולים לחזור אחורה, ברגע שיגיע חלוץ ברמה גבוהה, אנחנו נגיד, אוקיי, אנחנו לא יכולים לחזור אחורה יותר, כי מבחינתי, דין דוד הוא סן מנחם בחלוץ. זה משהו שרק כשיגיע משהו ברמה הרבה יותר גבוהה, אתה תגיד, אוקיי, הבנתי מה קרה פה. כן. בוא נדבר, יש לנו מה להגיד על הכוכב האדום? אנחנו מכירים אותם, או ש... תראה, אני אגיד לך מה, ראיתי שבספורט 5, היה שידור תוך כדי המשחק של מכבי, של הגומלין, של הכוכב מול פיוניק. הקלטתי. אמרתי, נראה אחרי המשחק, בסופו של דבר ראיתי סמרטוט אחרי המשחק, והלכתי לישון, אבל אני שומר לי את זה. אני אראה את זה. למרות שזה כבר גומלין, אחרי 5-0 בטח הם באו סביים, אבל עדיין. אני רוצה לראות בגדול ככה במי מדובר, אז אני מבטיח גם לצפות במשחק במלואו, לפחות בקטעים הבולטים שלו, ולדבר על זה בפרק הבא. קיוויתי שעד שנקליט את הפרק הזה, אני אעשה כבר כתבת פרופיל, אני אכין כתבת פרופיל על הכוכב האדום. לצערי, לא עלה בידי, היה לנו שבוע עמוס. אנחנו אבל כן יודעים ש... אולימפיאקוס ביכולתה פלוס אפולון, זה לבל אחד. כן. והכוכב זה כבר קפיצת מדרגה אחר. שהיא מדרגה מאוד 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 גבוהה. לא כמועדון, כן? אנחנו מדברים כקבוצה. כקבוצה ושוב על הנייר. ושוב ראיתי אותם במשחק הראשון, ראיתי איזה משהו כמו 30 דקות, משהו כזה, למרות שלמדנו כבר ש-30 דקות לא שופטים. אבל ראיתי איזה 30 דקות, וכמו שאמרתי את זה גם בפרק הקודם, מאוד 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 מזכירים את מכבי חיפה בהוויה. זאת אומרת, קבוצה שמחזיקה יותר בכדור, משחק לחץ, משחק על האגפים, אגפים מהירים, יש גם חלוץ מהיר, תזכיר לי את שמו, איך קוראים לו? יש להם חלוץ מהיר סופה. וואלה. כן, יש להם חלוץ מאוד מאוד מהיר, שזה אתגר גדול לבלמים של מכבי. אני מכיר את פשיץ' שהיה במכבי תל אביב. פשיץ' לא פותח שם. יש, לא פותח. וואי, ברח לי השם שלו. לא חשוב, יש להם חלוץ... שהוא ברמה מאוד צריך, מאוד צריך גבוה. לנבור שם פנימה, ואני בטוח שאתה תפרסם כתבת המעמיקה על, כן. על הכוכב, ניתוח מעמיק על היתרונות, החסרונות, איפה כן צריך לגוע, איפה לא צריך לגוע, איפה המצ'אפים, וכו'. יגיע וכו'. בהמשך. תראה, נושא ש... אני... זה לא קשור למכבי חיפה, אבל זה כן קשור למכבי חיפה, ואני כן רוצה שניגע בו, כי יש על זה אין ספור פוסטים ברשת, וגם חושב שנדבר על זה, כי זו אמנם לא מכבי חיפה, וזו יריבה ישירה שלה לתארים המקומיים, וזו מכבי תל אביב, ואני קראתי לנושא הזה התחמשות מכבי תל אביב. רוצה לומר, ראיתי לא מעט פוסטים של אוהדים מודאגים, ביומיים שלושה האחרונים, זהו, ירד הדיסקט למיץ' גולדר, מביא עכשיו את דסה, מביא דור פרץ, נתן הצעה גם ליונתן כהן. בוהו. אני רוצה לצנן, חברים. לא נקרא לזה ניתוח, אבל ניתוחון. פירקתי את זה רגע לגורמים עם עצמי. ממה אנחנו מפחדים? ממה אנחנו נרתעים? אוקיי, שלא יגידו, מה אתה מפחד? מה אתה... ממה אנחנו חוששים? אלי דסה, קודם כל בוא נתאר את המצב, הוא דורש כרגע 700 אלף יורו, דולר לעונה, מכבי תל אביב הציעו לו 500, כנראה שהם ייפגשו איפשהו באמצע והוא יחתום. בדקתי קצת נתונים בטרנספר, מה שהוא עזב את ישראל, סך הכל 3 עונות בויטסה ההולנדית, 90 הופעות רשמיות, ליגה, גביע הולנדי, קונפרנס, כל מה שהיה להם. 3 עונות? בכל השלוש שנות, 90 מופן מכובד, רשם שער בודד, 20 בישולים, יפה, 0 תארים. מכובד מאוד. כן, המעמד הבכיר שהוא, ביותר שהוא שיחק בו זה כידוע שמינית גמר הקונפרנס מול רומא, זה המשחק הכי בכיר שהוא שיחק בו, שהוא קיבל גם מחמאות ממוריניו, ואז כן. עשה לו יחץ יפה לפני עשריית משחקים מול הנבחרת. בנבחרת, 48 הופעות, כולל משחקי ידידות, 4 בישולים סך הכל, 0 שערים.
על זה 700 אלף דולר? קודם כל, 20 בשולים זה מכובד. בשלוש עונות. על זה 600 או 700 אלף דולר? שמע, זה עניין של מכבי תל אביב, זה עניין של מיץ' גולדהר. מזה אנחנו מפחדים? אני ממש לא מפחד. אני חושב ש... ואני אגיד את זה בפה מלא, בלי להתבייש. סונגרן עולה על דסה בכל פרמטר, אולי למעט הקרוסים. שבשביל קרוסים לא מביאים מגן. שזה תביא שחקן כנף. כאילו, קרוסים למגן זה אחלה בונוס. אני רוצה שמגן קודם כל יהיה בלם. אלי דסה, זה... אני רוצה להגיד המגן, אבל אתה יודע מה אני אגדיל ואני אגיד השחקן. מהאוברייטדים הכי גדולים של הכדורגל הישראלי בעשור האחרון. וואו. חבר'ה. לא הגזמת קצת טוב? תראה, בנבחרת אני בעדו. אבל גם בנבחרת, וגם כשאני מסתכל על המשחקים הבולטים שלו בהולנד וצפיתי בהם, אין שם שום דבר מיוחד. לא, לא. הוא מאוד מאוד סטטי. הוא אוהב לקבל את הכדור בעמידה, וכשהוא מקבל את הכדור לשטח, נכון, יש לו את הנושא של הקרוסים, שזה יתרון מאוד גדול אצלו, אבל אוקיי, נחמד, סביר. מה עושים ממנו? המגן הכי טוב שהיה פה בעשור האחרון. ובנבחרת, באמת, השידורים של הנבחרת זה כאילו דסה ועוד עשר. חבר'ה, בואו שנייה, נרד שני לבלים למטה. אני חושב שאתה מגזים קצת. אני חושב שלא. אני חושב שלי דסה מגן מצוין. שוב, סונגרן יותר, אם אתה עושה מצ'אפ אחד על אחד, סונגרן יותר... עזוב, בוא נדבר על דסה כדסה, עזוב. לא, אבל בסוף של דבר אנחנו מדברים על מכבי תל אביב מבית של מכבי חיפה. לא, ממה? אז אני לא חושש, כי אני אומר שלנו יש עדיין מגן יותר טוב. ונכון שיש לו את הקרוסים, הוא קצת, בעיניי, למרות שהיה לו משחק ענק על רוברטסון, נגד סקוטלנד, אני חושב שעדיין לא הקצה הקטה, זאת אומרת, איפשהו אני מסכים איתך, אני חושב שאתה קצת מגזים. וכנל דור פרץ, שהוא רגע, צר... סליחה, כן. ועוד דבר, אני חושב שכמו בזוגיות, גם בכדורגל, ברגע שזה נגמר, לא חוזרים אחורה. אני חושב שמצד מכבי תל אביב, לשמחתנו, זו טעות מאוד גדולה עכשיו, לנסות לשחזר את, אתה יודע, יש את כל הבדיחות, שהם יחזירו את נימני, יחזירו את דריקס, כן. את קלינגר, כאילו, אני חושב שזה טובתנו. אני אוהב את זה. אני אוהב את זה שהם מנסים לשחזר, ודסה שיצא מישראל, זה לא הדסה שחוזר, ודור פרץ שיצא מישראל, הוא בטוח לא דור פרץ שחוזר. וולקאם, בואו, חברים, וגם כשהם היו כאן ושלטו בליגה ללא עוררין, לא הייתה להם את מכבי חיפה הנוכחית שתקרא להם תיגר, לא הייתה להם באמת תחרות אמיתית. אז באמת, וולקאם, בואו. לגמרי. ואני רוצה גם להוסיף ש... יש גם נושא של ווינריות. כלומר, שמועות מדברות על זה שגם לדסה וגם לדור פרץ היו הצעות מליגות בחירות, לא בשכר שמכבי תל אביב הציע להם, ולכן הם נוטים להצטרף למכבי תל אביב. וזה חבר'ה מראה על מחסור בווינריות. שחקנים, אחד שיצא לשלוש... ברמה אישית, כאילו. בוודאי, בוודאי. אחד שיצא לאירופה לפני 2.5 דקות, ואחד שכבר סגר 3 עונות בהולנד. לוותר על החלום האירופי בשביל 100 או 150 או 200 אלף דולר לשחקנים שהם לא ווינרים. עכשיו יבואו ויגידו לי, ואני חוסך את זה כבר מראש, לא הכסף שלך, יש להם משפחה, יש להם פה. סליחה, מה בחול הם מרוויחים שכר מינימום? זה אחד. דבר שני, אלו, גם דור. יצאת לפני 2.5 לאירופה, לקבוצה שרק עלתה ליגה, וחזרה לליגה שממנה הגיעה. למה לוותר על החלום האירופי? אז תוסיף את זה. פלוס היכולת, פלוס הנתונים. חבר'ה, להגיד אני לא מתרגש, זה understatement. זאת אומרת, לא מרתיע אותי בשום צורה. להבדיל, להשוואה, כמו שאתה אומר, כשאני משווה את דסה לסונגרן כדי לקבל יחס, כשזהבי חתם, אמרתי, אוקיי, יש פה שחקן שובר שוויון, שהגיע לכאן, שבקיר את הכדורגל הישראלי, שעשה לנו לא מעט צרות, שנראה טוב גם באירופה, ועכשיו הוא חוזר, כמובן, אותם טיעונים, אנחנו לא יודעים איזה זהבי נקבל, איך הוא התחבר, למרות שכבר היינו שבוע שעבר. שבגול שהוא נתן נגד אריס ראינו, כן, כן, כן. זה שחקן שבאמת אתה אומר, צריך לשים עליו עין. לא דסה ולא דור פרץ נמצאים בפוזיציה של ערן זהבי. לכן אני מצנן קצת. אני מבין את החשש, אבל חבר'ה, כשאנחנו מעמידים את ה-11 הצהובים מול ה-11 הירוקים, נוציא רגע את הנושאים המנטליים שאנחנו חורשים עליהם כל השנה, על הנייר, זה לא מרגש אותי בשום צורה. אני רק אתן עוד קטנה, כי בסוף השבר זה לא פודקאסט על מכבי תל אביב, ברוך השם. ברור, ברור.
אתה אומר החלום האירופי, אני חושב שכנראה, אז כנראה שמבחינת שני השחקנים האלה, אירופה היא לא החלום. כנראה שהכסף הוא החלום, הם הולכים אחרי הכסף, ועוד דבר, זה שאולי דור פרץ נושא עיניים לעבר כוכב הקבוצה שלו, לעבר הגיבור שלו, כנראה רן זהבי. ואומר, רן זהבי נכשל בפלרמו, שחק שם עונה, עונה אחת או שתיים, כמה הוא שחק שם? אחת. בפלרמו? אחת. כן. אחת וחזר, והנה תראה לה נסקה הקריירה שלו, נכון, אמנם סין וכולי, אבל הוא הפך להיות שם דבר. כן. ואולי דור פרץ אומר, אוקיי, גם רן זהבי היה עונה אחת באיטליה, גם הוא נכשל, אני יכול לחזור עכשיו ולשקם במכבי תל אביב את הקריירה שלי, במקום לדשדש בעוד איזה קבוצה ולשחק בעוד איזה, לשבת על עוד איזה ספסל באירופה. אני לא מסכים עם זה. וזהו, ואני נכנס לשיקולים שלו וש... אני לא מסכים עם זה, לדעתי יש שם פן מנטלי, ראינו בכתבה שעשו עליו בערוץ הספורט שהוא לא נראה טוב, הוא לא נראה טוב, הוא נראה כמו ילד קטן שזרקו אותו מהבריכה של הרדודים לבריכה של הגדולים והוא לא מצליח לצוף. אתה אומר לא הכל תלוי רק בו. לא, תלוי רק בו, זה פן מנטלי שלו. זה איזשהו פאק מנטלי, רואים שהילד מרגיש... אגב, אני גם אומר ילד כבר פעם שנייה, הוא גם שברגע, לא כזה ילד. התכוונתי שברגע שכי, זאת אומרת, הוא לא מקבל את ההזדמנות, אז הוא נחבא. אז... תלחם! בגלל זה לא הכל תלחם. תלחם! מה אתה מצפה שבוא, תבוא לקבוצה בחול ויחבקו אותך? תלחם על מקומך! תוסיף על זה שהוא ירד ליגה ושהוא לא קיבל מספיק קרדיט, אין בעיה, תלחם. שוב, אבל תלוי אישיות, ובאמת הוא ממשיך הלאה, כי אני חושב שנתנו נתח יותר מדי משמעותי למכבי תל אביב בפרק הזה. אז זה מה שרציתי, זה ככה מיני נושא אחרון שאמת רציתי לעשות בפתיח, אבל רציתי להשאיר ככה את הטוב לסוף. רגע, סליחה, לפני שאנחנו ממשיכים, אנחנו נדבר על שלושת הבלמים של בחר. מה זאת אומרת? שבכל פעם שבחר, אני חושב שנתנו על זה קטנה בהתחלה, אבל לא רחבנו מספיק. בחר מתעקש כבר במשך עונה וחצי בערך. אתה רוצה לי סלט, חזרה לזה. סליחה, שאני מתסבך אותך. פתח סוגריים, אני מאוד רוצה עכשיו לדבר על משהו לא קשור לכלום. אני לא יכול, מה לא קשור לכלום, אני חייב. דבר, דבר. בחר מתעקש כבר במשך כל התקופה שלו כאן. ואני בטוח ששמת לב לזה גם. לשחק במערכת שלושה בלמים, כל פעם שהוא עושה את זה מכבי חיפה חוטפת בראש, הוא נסוג, יש הפוגה של איזה מספר חודשים, ואז יש עוד ניסיון, ועוד פעם מכבי חיפה חוטפת בראש בשלושה בלמים. אני חושב שהפעם היחידה שזה עבד זה היה נגד רוסטוב, וגם אז, אני חושב שפשוט זה היה ערב אירועי של מכבי חיפה, שלמרות מערך שלושת הבלמים, מכבי חיפה ניצחה באותו ערב, ולא בזכות, וראינו את זה נגד אולימפיאקוס, שמכבי חיפה ספגה כשהייתה במערך של שלושה בלמים, ואתמול פתחנו במערך של שלושה בלמים, וראינו איך זה נגמר, ואתמול בעיקר זה בלט, כי הבלם השלישי בא לחשבון האמצע, ושם היה המינוס הגדול של מכבי חיפה, וזה רק רציתי להוריד את זה, זה ישב לי, אני לא יכול, ברק, די עם שלושת הבלמים, מכבי חיפה לא בנויה למערך הזה. אז אני אגיד לך, אני למדתי לא להיות נגד ולא להיות בעד שום מערך, כל עוד הוא מאומן. כלומר, כשאתה עולה עם שלושה בלמים זה בסדר, כשכל אחד יודע מה מקום המוצא שלו, ואיך הוא צריך להתנהג על המגרש. אתמול, שני השערים הגיעו מסוג של בלבולציה בתוך הרחבה, ושחקן יריב הגיע לעמדת ביתה. זה מערך שהוא לא מאומן, לא מערך לא טוב שלא מתאים למכבי חיפה. אז איך אתה מסביר את זה שברק עולה במערך ש... הוא לא מאומן. הקבוצה לא מאומנת לשחק בו. החלטה לא טובה. בזה אנחנו מסכימים. אז זה לא... מה, זה עובר זכיחות? לעלות במערך בגומלין? אבל קבוצות בחירות באירופה בוחרות במערך הזה. זה לא שמערך עצמו הוא לא טוב. אין בעיה, שהוא מאומן, כמו שאמרת. אתה חייב לתרגל אותו. זה נראה כאילו המערך לא מתורגל. אין לי משהו נגד המערך אישית, הוא לא עשה לי שום דבר, המערך הזה לא דרס את הכלב. ברור, אני אומר, על מכבי חיפה. במכבי חיפה, המערך הזה לא עובד. פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, אחר פעם. זה גורר אסונות. זה לא במכבי חיפה הוא לא עובד, הוא לא מספיק מתורגל עם החומר שחקנים שיש כרגע במכבי חיפה. זו הסיבה, אני מדבר על התוצאה. התוצאה היא שזה לא עובד, זה לא עובד. אם אתה רוצה, תתרגל אותו יומם וליל, תביא את השחקנים ל-24 שעות של אימון על מערך 5-3-2. ועד שהם לא יוצאים מאומנים והכי טובים בעולם בזה, אל תצא מכפר גלים. כן. אבל רבק, לא מאומן, זה סיבה מספיק טובה לא לשחק בחמש לא, גם יש לך הגנה. מערך שונה שעובד נפלא. למה אתה משנה? ומאיזה סיבה? ולמה מול אפולון? עם יתרון 4-0, מה הסיבה לשלושה בלמים? זאת אומרת, אין לזה שום נימוק. אין לזה שום נימוק מקצועי. אני חושב שאולי הוא רצה פשוט לתת לאופרי הזדמנות, ומצד שני הוא גם רצה שבוגדן ושון ירוצו לקראת הכוכב האדום. כן. ואומר, אוקיי, בוא נאכל את העוגה ונשאיר אותה שלמה. בוא נשים שלושה בלמים. לא יודע, זה הדבר הכי שעובר לי בראש, אני לא מצליח באמת למצוא הסבר הגיוני. טוב, עם כל הביקורת שהפנינו לא מעט שחקנים בפרק הזה, ואנחנו עושים את זה רק מאהבה. ולברק. ולברק כמובן, מעל כולם. אלו דברים שתכננתי לדבר עליהם בפתיח, אבל שרתי את זה לסוף.
אני מתחיל, אני מרגיש כמו שהרגשתי בתקופה לפני שהתחתנתי. זאת אומרת, אפס התרגשות, לא קשור לסיטואציה, אני מאמין שזה כרגע כל גבר שהתחתן, שנשוי, יכול להתחבר למה שאני אומר, אמא, מה פתאום, כשאתה נכנס לאולם, ואתה רואה את כל החברים, במשפחה שהזמנת, ואתה נכנס לחופה, וכולם עומדים בצדדים, וצלמים עליך, ופתאום הכל, פתאום זה נוחת עליך במכה. וקוצר נשימה. קוצר נשימה זה כבר מהבוקר. ואני לא אחד שמתרגש, שקל לו להתרגש מדברים, שבאמת, אני, אשתי תעיד שאני אדיש מאוד, ואתמול, עם ההפסד, אני ציירתי לי מין תמונה כזאת בראש של שון וג'וש ובוגדן ודניאל וצ'רון עולים לקר הדשא, הילדים עם הכדור של ליגת האלופות במרכז המגרש, עם נון ליגת האלופות בסמי עופר שבוע הבא. נכון, זה רק פלי אוף, אבל אלו, תראה, אני רק דבר על זה, תראה מה קורה ליד שלי. אלו דברים ששכחנו כבר, שאנחנו הדור האחרון, אנחנו בני ה-30 וקצת, שזוכרים את זה בתור ילדים, לדעתי כבר כמה שנים מתחתנו כבר לא זוכרים את זה, זה היה גילאים כבר מוקדמים מדי. לא, היה את הקמפיין ב-9-10. כן, אבל זה לא הצ'מפיונס שהיה, ההתרגשות של האוניות לזה. 2-3 היה הקמפיין, מן הסתם. ולא רק שמדברים על קווים לדמותה של מכבי חיפה ההיא, אלא גם הפאץ' הזה על החולצה, וגם ההמנון. כל החבילה, איזה מיתוג מושלם, ליגת אלופות זה מיתוג מושלם. מי שמיתג את ליגת אלופות הוא גאון, וזה עוד היה לפני המון שנים. זה גאוני. ואתה יודע, זה הולך לקרות, זה הולך לקרות. אמרת שאתה לא רגשן במיוחד בחיים האישיים שלך, ומי כמוני יודע את זה. אתה איש מקרח פחות או יותר. אבל כשזה מגיע לכדורגל, אנחנו יודעים. אני יכול להגיד שבכיתי בחיים איזה 4-5 פעמים מהתרגשות. כולם באצטדיון. בכל המקרים זה המכבי חיפה. גם מעצבות, חוץ מהלוויות שלא נדע, רק מכבי חיפה. אין, זה כדורגל מוציא לך משהו אחר. מי שמתישהו, ואגב, תבחר להכניס לחייה את הבחור שנקרא נמרוד הוד, בסוגריים הוא רווק, מי שלא הבינה. יש לנו מאזינות, מעניין לדעת. תביך אותי עוד. איך הכרתי את קלתי? הזמתי לפרק שלו. לא, זה לא יקרה. לא, לא יקרה. אז מי שתקבל לבחור כמוך שתבין, גברת, את מתחילה מהמקום השני, ומטה, תנסי להישאר במקום השני. תשמע, עברתי חתונות משפחתיות. אין לי כלום בחיים. אחותי, אחי התחתנו. הביאו ילדים, יש לי 8-9 אחיינים, לא זוכר, סליחה, משפחת עוד. מעולם לא בכיתי מהתרגשות. רק ממכבי חיפה, הפעם הראשונה אגב, יניב קטן בין הרגליים שברטז. זה כבר, זו הפעם הראשונה. יצאנו לרחובות שם, קפצנו כמו חולי נפש. כמו שאנשים מספרים, כמו שסבא שלי סיפר בהכרזת המדינה, וחשבתי שזה סיפורים אלמותיים כאלה שהומצאו עם השנים, ככה זה היה. יצאנו כולם החוץ על השכונה כמו פעם. התחלנו לצרוח. אחי, זה יקרה גם הפעם, סליחה. אז עוד כשחזרנו כבר היה אחד אחד. בסדר, לא משנה, סתם כמה דקות האלה שלה. לא, בוא נעשה כמה טובה. כשזה יקרה עוד פעם, כשפרנזי ייתן בין הרגליים של תן שוער במרמות הגבוהות. איזה הגרלה מקווה. קורטואה. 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 אז גם, נצא החובות, נפקע הכל. אגב, אם כבר דיברנו על פעמים שבחיתי מהתרגשות בגולים, אז לא נעים לומר שלצד יניב קטן באולט טראפורד, רואי קאט בסמי עופר נגד מכבי תל אביב. אוי, די, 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 בוא נדלג עליו. בוא נמשיך אבל. דודו, תמחק את המשפט הזה בבקשה, תערוך אותו. אני לא מציא דבר כזה החוצה. אנחנו נאבד את המאזינים. היו ימים קשים, הייתי זקוק לזה. תשמע, צחוק בצד, באמת, כשאתה חושב על זה, 3-4 עונות אחורה, חזיזה בבני יהודה, דין דוד בממסמך אשדוד, שון גולדברג, מתאמן בקירת חיים, מוחמד אבו פני, שוב מושאל הפועל חדרה, עומר אצילי בקפריסין, מוגלה. לא, זה שתי עונות לאחור. כן. אתה אומר לעצמך, בוא נען, השחקנים האלה, שמתלבשים בחדר הלבשה לפני העלייה לקר הדשא. אתה אומר לעצמך, בוא נע, כמה ענף הכדורגל הוא הפכפך. החיים הם הפכפכים, החיים הם נזילים, וזה בא לידי ביטוי גם בכדורגל. תשמע, לבנות קריירה מנקודת שפל לנקודת סי, לוקח נגיד 5-10 שנים. בכדורגל, בעונה 2-3, אתה כבר יכול למצוא את עצמך בחצי עונה. בפסגות הכי... בחצי עונה, קח את ירדן שואה לצורך העניין. שזה קרה לו לשני הכיוונים. כן. ומבני יהודה, משחקן אלמוני,
שאפילו המספר שלו על הגב היה סתמי כזה 33, הוא היה, אני חושב, משהו כזה. אתה רואה לפי מספר, אתה יודע לשפוט כמה שחקן הוא זניח בסגל של הקבוצה. מי שחקן בבני יהודה שמקבל מספר עם קידומת 3 על הגב, תוך חצי עונה הוא נתן 9 שערים, ואופ הגיע למכבי חיפה בחוזה ענק, בעבור סכום ענק, ואופ ככה גם עבר לביתר, אמנם בעבור סכום גדול, אבל הנה תראה איפה הוא היום. כן. לא, זה מטורף, יש דוגמאות באמת. הוא מבוקש במכבי פתח תקווה לצורך העניין. כן. למרות שעכשיו קיבלתי פוש תוך כדי שאנחנו מדברים, שאולי ברק אברמוב כן בסוף יהיה הבעלים, ואז זה בטח ישנה שם כל הקונסטלציה, אבל הבנתי את הדוגמה, זה, תשמע. גם להיות בבית"ר כרגע זה לא, אתה יודע. כבר מתחילים להרגיש את ההתרגשות ברשתות, רואים כבר ש... ראיתי כבר רק הכתבה שעלתה הבוקר על הדילים לבלגרד, כבר מתחילה, המטוסים מתחילים להתמלא. וזה כיף, זה כיף. אני עדיין שומר את הכסף שלי לקמפיין בתים, לבתים, בין אם זה אירופית, בין אם זה צ'אמפיונס, אינשאללה. אני בא איתך, תום. הולכים? בטח. וואי. נשאיר פה את הדיגיטל של רדיו חיפה ריק. איזה חוויה. דולב, ראה איזה עוד כהודעת. ראה איזה עוד כהודעת חופש. איתה שומע את זה, אנחנו רוצים חופש. תתכונן. מה זאת אומרת לא הודעתי? לא שמעת את פרק 6? הודעתי. זו הודעה רשמית לכל דבר ועניין. כן, כמו מכתבי עורך דין כזה. מתי נקליט הפרק הבא? לפני הכוכב או במשחק הראשון או אחרי? לפני הכוכב, אנחנו חייבים למאזינים הכנה לכוכב. הכנה לכוכב. חייבים להם את זה. וואו. היום זה כאילו פרק בסימן סיכום אפולון והלך רוח כללי. כן. יאללה, קיבלנו את הסתירה בזמן, בואו נתאפס לקראת הכוכב. ואנה ברק, אני מבקש. בוא ניתן צמד משחקים לפנתיאון. בוא נהיה הפתעת אירופה. ובאותה הזדמנות ברק, בלי חמישיית הגנה, אם אתה רוצה צמד משחקים כזה. בבקשה ברק, אני מתחנן. אתם לא רואים, אני על הברכיים. בבקשה ברק, תום רוצה צמד משחקים לפנתיאון, כולנו רוצים, בלי חמישיית הגנה. אגב, אני אוסיף, יצא טוב למכבי חיפה, גם מול אולימפיאקוס, גם מול אפולון, גם מול הכוכב, שהמשחק הראשון בסמי, זה אמור להיות כביכול לא טוב, אבל איכשהו זה נותן ביטחון לשחקנים, לגומלין. גם ההתפוצצות ביוון, גם המיני פדיחה בלימסול, ונראה כאילו מכבי חיפה הצליחה להשתחרר מהתדמית של השנים האחרונות, שסמי עופר הוא לא מבצר, הוא כבר נהיה משרת יותר את הקבוצות חוץ. לא, סמי עופר הוא מבצר... עכשיו, מתחילת אליפויות, אבל לפני כן דיברו עליו בזה שקבוצות אוהבות לשחק בסמי עופר. כן, שלא נזכיר את סמי עושר, שמבחינתם זה עדיין ככה. יפה, אז נראה כאילו מכבי חיפה הצליחה, ברור שזה הגיע עם ההצלחות וכדומה, אבל עדיין הצליחה להפוך את זה למבצר, שמכבי חיפה אומרת לעצמה, זה שהמשחק הראשון הוא בבית, נותן לנו ביטחון לגומלין. אפשר לפשל קצת בגומלין. זה בא עם ההצלחות, ועם ההצלחות, ההצלחות שהיה כמעט מלא עד אפס מקום תמיד, עכשיו נהיה מלא עד אפס מקום, ואתה מרגיש שאפילו בתור רועד, אתה מרגיש את הצפיפות שיוצרת חום ואווירה ו... אבל עדיין, נמרוד, אתה שוכח את הכל... אפילו מופע התאורה והסאונד, והכל, אתה יודע, עשו הכל, כל זה התכנס לכדי זה ששם לא רגע, אבל מבצע. רגע, אבל מה אמרו בשנים הפחות טובות לפני אליפויות? שם לא המגרש הביתי שאתה... שכל קבוצות הליגה חוץ רגע, שכל הדבר הזה שאתה מדבר עליו, הקהל, מלחיץ את השחקנים. לא, זה התירוץ עלוב, אני תמיד יש שחקנים שלא יודעים לעמוד בלחץ של השלושים אלה. לכן, הם לא צריכים להיות במכבי חיפה. אז מכבי חיפה עשתה את הסוויץ' איך להשתמש בקהל, איך להשתמש בהם. להביא שחקנים שהדבר הזה מזין אותם. בדיוק. שחקנים שהדבר הזה מזין אותם לשחקנים שצריכים להיות במכבי חיפה, במועדון הישגי. כל אלה שאמרו שהם מלחיץ אותם, תמיד אמרו לי, זה מלחיץ אותם, תפסיקו, אתם מלחיצים. מי ששחקן ווינר, ומי ששחקן הישגי, הדברים האלה בונים אותו. אתה יודע מה, אפילו הביקורת שעברנו עכשיו, נגיד על סן ועל אופרי, אם הם שומעים את הפרק הזה, אני במקומם, זה בונה אותי, זה מדליק אותי. אני אומר, בוא נע, עכשיו אני רוצה לתת את שני הטמבלים האלה בראש. כן. אני לא שחקן להרכב של מכבי חיפה, הנה, אני אראה להם מה זה. הלוואי שיבשו אותנו, הלוואי. אז אני אומר, מי ששחקן טוב, מי ששחקן שבנוי לקבוצה צמרת, לקבוצה גדולה, לקבוצה הישגית, דברים צריכים לבנות אותו. הוא צריך להיות עם רעל בעיניים ולהגיד, אני אראה להם מה זה. בדיוק. בגלל זה, כשאתה רואה שחקנים היום, כמו סונגרן, או קורנו, או מאלה שהיו גם לפניהם, שרי. שרי גם אומר במסיבת עיתונאים בצורה פתוחה, תן לי 30 אלף. אני לא יכול לשחק מול 5,000, 10,000 צופים. תן לי את המעמד. הוא בנוי לדברים האלה, שחקנים כאלה, אתה קונה כרטיס כדי לראות אותם, אתה קונה מנוי. הנה, בקריס קקיס, הבנם קיבל 30 אלף איש, רובם עוינים במרכאות. תן לו עוינים. נתן להם חיבור. תן לו עוינים. זה שרון שרי, זה שחקן... תן לי רק את הפידבק הזה של האצטדיון של הקהל של הלחץ. תסנא אותי, כלל אותי. כן, בדיוק. אני אתן לך גול. רד עליי.
כן, לכן אנחנו נשמח, אגב, גם אם בהקשר הזה, אופרי וסן ודין ופיירו וכל מי שאנחנו קצת נותנים ככה ביקורת, שיקחו את זה לתשומת ליבם, כי אנחנו אוהבים אותם, זה ביקורת מאהבה. ברור, זה כמו שאבא ואמא כועסים עליך. אנחנו מצפים שהם יבואו עם דם על השיניים, עם סכין בין השיניים, כן. ויגידו, אנחנו טורפים את הסיטואציה הזאת. בדיוק. לא, לא, לא לחבוט מהסיטואציה, אלא דווקא להידלק ולזרוח ולחזור לעצמם. יאללה, פרק 6 סיימנו, הפרק הבא יהיה לפני הכוכב, החלטנו, נכון? החלטנו עכשיו. כן. הכוכב יהיה ברביעי. הכוכב ברביעי. ברביעי, אז שלישי יהיה פרק, עוד קצת פחות משבוע. אפשר אולי שני גם, נראה. כן. נעדכן אתכם. ואני חוזר שוב, ואני חוזר שוב, ושלחתם לנו במהלך השבוע, ואני חוזר עוד פעם. יש נושאים שלא דיברנו עליהם, ואתם רוצים שנדבר, דברו איתנו. חפרנו יותר מדי נושאים מסוימים, דברו איתנו. סתם דברו איתנו. אנחנו ניבנה מזה, אנחנו... סתם, נכון, אפשר... אנחנו אנשים הישגים, אנחנו ניבנה מזה, אנחנו לא נחווה. וגם חשוב לנו, וזה גם הקונספט, זה פודקאסט של... חשוב לנו להביא את קולות האוהדים. אנחנו מדברים הרבה על דברים שעולים לנו בראש, ודברים שאתם שולחים לנו במהלך השבוע, אז חשוב לנו להיות אתכם בקשר, זאת אומרת, דברו איתנו, יש משהו שפספסנו במהלך השבוע, למרות שאני כל החיים ברשת בערך, תגידו לנו. אנחנו קודם כל אוהדים, זה הכי חשוב לציין. ברור, בראש ובראשונה. פועלים מהרגש. כן. יאללה. ניתן את הבמה לאריק הגדול? כן. יאללה אריק, תן בראש. ביי נמרוד. ביי תום. יציע הכבוד, הפודקאסט שעושה כבוד ליציע. מגישים תום וקנין ונמרוד הוד.